פרס אחרי סיני האוס יושבים אל השולחן כלים מסודרים קנו חצי עולם עשו שוק למחירים סבתא לכולם את ההגדות מעבירה החברה החדשה של הבן דוד קצת לא קשורה בראש השולחן בד אס סבא חמוש בהגדה מימי אליבאבא מצטיירת חיים כן נגמרו לי הכיפות נו לא נורא אני אשים כזה מה יכול להיות זה לא כיפה זה מפית לזה קוראים מפית ככה זה כיפה וככה זה מפית זה לא כהלכתו זה לא כהלכתו תיזהר ממשה אל תעצבן אותו פותחים את הספרים נכנסים לגרוב עכשיו ברכת קדש אצלי זה לא כתוב כל אחד בתורו נותן את הכל הוא היה יכול להיות חזן גדול הדוד עם הבדיחות שעבד עליהן הכלח אתם יודעים למה אוכלים ביצים במי מלח? סבא בוואטסאפ שולח תמונה ועומר עולה לשיר את מה נשתנה מה נשתנה? הוא לא הכי קטן זה הכי קטן את מה נשתנה צריך לשיר הכי קטן זה לא כהלכתו זה לא כהלכתו תיזהרו ממשה אל תעצבנו אותו ממשיכים בשיא הכוח את המצח חותך פתאום שפתיו של סבא מכריזות שולחן עורך תוך שנייה כל האורחים חושפים את השיניים הופכים לזאבים עם רעל בעיניים דוד חיים מעמיס כאילו הוא טוען תותח מובט על רבות על כדור של קני דלח אחרי הארוחה כולם מפותמים טוב חווה תודה היה מאוד טעים יאללה בוא נזוז יש עוד עמודים, הנה עוד עמודים את זה כולם יודעים שיש עוד עמודים זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו תיזהרו ממשה אל תעצבנו אותו זה לא כרפה זה חסה, יש בו קטניות כאילו לכפר שדמוך בא מתחת לקריות זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו זה לא כהלכתו זה כן כהלכתו זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו אני הסדר של הפסח אל תעצבנו אותו